מר יואב בר יוסף, אנחנו שמחים לארח אותך, והמיינדפולנס כולו שלך. אהלן, היי מיכל, אהלן לכל הצופים והצופות. אני תמיד נהנה לדבר בפעילויות של מיכל. רציתי להודות לה באופן אישי, לכל המארגנים, וגם על השיבוץ של ההרצאה שלי ממש אחרי דוקטור איילת מדברי, כי בעצם המון תכנים התכתבו עם ההרצאה שלי. אז תודה רבה, מאוד מאוד מעניין. שם הבנתי שהיו תרנגולים, היו ילדים, מעניין מה יקרה פה. תכף נגלה, אני אתחיל ברשותכם. אז הכותרת שלי היא בעצם מיינדפולנס וכאב בחיי היום-יום. אתם תראו איך אני בעצם אדבר על שני הנושאים האלה שמאוד מאוד מוכרים, אבל לא תמיד מצליחים להתחבר בצורה מספיק משולבת. היכרות קצרה, אז יואב, פסיכולוג בהתמחות רפואית, כיום אני במסלול השלמות לדוקטורט באוניברסיטת חיפה, במעבדה לחקר הכאב בראשות דוקטור פאבל גולדשטיין. אני פסיכולוג מרפאת הכאב בבית חולים אסותא רמת החייל, מנחה סדנאות מיינדפולנס, חוסן, הפחתת סטרס, ולדעתי הפרט הכי חשוב שאולי צריך להיות בראש ההיררכיה, אני אדאג לתקן את זה, נשוי לנטע, מתגוררים בתל אביב. אז על מה נדבר היום? בעצם ההרצאה שלי מחולקת ל4 נושאים בגדול. הנושא הראשון הוא כאב בראי ההיסטורי, שזה נושא שמאוד מאוד מעניין אותי באופן אישי. הרבה פעמים יוצא לי לחשוב מה היה קורה אם הייתי מתמודד עם X, Y, לפני 5 שנים, לפני 50 שנים, לפני 1000 שנים. וכאב, תכף נראה ונלמד שהאופן שבו תופסים היום כאב הוא די שונה מהאופן שבו תפסו אותו בעבר. לאחר מכן נדבר מה קורה לי בגוף בזמן חוויית הכאב, ממש קצת מבוא 101 לכימיה ולתקשורת של קולטנים, לא הכי מעניין אבל קשור מאוד לנושא שלנו, וקצת נדבר על מערכות חירום, שזה משהו שדוקטור מדברי דיברה עליו בהרצאה הקודמת, ואיך הן מתקשרות לחוויית הכאב, ומה שיוביל אותי למיינדפולנס, ואיך אנחנו יכולים דרכו להפחית סימפטומי מתח וכאב, וכמובן איך הכל מתקשר לחוויה שלנו הגופנית וגם הסובייקטיבית. אז אנחנו נתחיל קצת עם היסטוריה, לא יהיה משעמם כמו בשיעורי היסטוריה שאנחנו מכירים, כי הפעם אנחנו מדברים על איזשהו נושא שאני מניח רוב מי שעכשיו מאזין או מסתכל מכיר או מכירה מקרוב, ואת האמת כשמסתכלים איך בעבר היו מתייחסים לכאב, מוצאים משהו מאוד מעניין. בעבר, כלומר כשאנחנו הולכים אלפי שנים אחורה, אדם הקדמון, אינדיאנים, שבטים, אנחנו רואים שההתייחסות לכאב ולמצבים רפואיים הייתה די הוליסטית. כלומר, היינו מטפלים במשחה ובקליפת העץ, היינו רוקחים איזשהו שיקוי מסתורי, אבל בנוסף תמיד היינו מוסיפים איזה כישוף, איזה תפילה. תמיד היה משהו נוסף, גם גוף וגם אם נרצה רוח, או איזה משהו שהוא מעבר לגוף. אם אנחנו עושים איזה ריצה קדימה, אנחנו מגיעים לימי הביניים, וכבר אז אפלטון, שהוא פילוסוף מאוד מאוד מפורסם, מתחיל לזהות איזושהי מגמה שהוא מזהיר ממנה. אני מצטט, הטעות הגדולה של דורנו, טיפול בגוף האדם דרך הפרדתו מהנשמה. זאת אומרת, כבר ב-400 לפני הספירה, אפלטון מזהה שקורה פה איזה משהו, ותכף נרחיב עליו. אז בשקף הבא אני ריכזתי, זה תמיד מאוד מאוד מעניין להסתכל וללמוד את הדברים האלו. אלו משככי כאב היו נפוצים בעבר. כשאני מדבר על העבר, אני מדבר גם על העבר הקרוב, שימו לב דיקור שעדיין נמצא זמין בכל אחד וקופות החולים שלו והטיפולים הטבעיים. אז נכון, יש לנו בדיקור עדות ללפני 100 שנים, אבל גם יש כל מיני משככי כאבים עם עדויות מוקדמות יותר. אנחנו רואים שקליפת עץ ערבה, למשל, מופיעה בכתבים כמשככת כאב ואנטי-דלקתית, לפני 4,000 לפני הספירה, כן? 6,000 שנים, שזה משהו מאוד מאוד משמעותי, מאוד מעניין. אנחנו רואים את הפרק שכבר אנחנו רואים ב-3,400 לפני הספירה, עדויות לשימוש שלו כמייצר, משכך כאב ומייצר תחושה אופורית, לאחר מכן אנחנו יודעים על הגלגול שלו בתור סם האופיום, ועוד איזה ככה פיקנטריה מעניינת, זה דג החשמל. דג החשמל
שהיה משכך כאב. בעצם אנשים שהיו סובלים מכאבי ראש, כאבי שיניים, היו נותנים להם איזה זץ קטן באמצעות הדג הזה, עדויות לשימוש 2500 לפני הספירה, בעיקר במצרים, ככה שאנחנו רואים שיש כל מיני משככי כאבים בעבר, ושימו לב איך אנחנו כל הזמן מתקדמים ונהיים מודרניים יותר במרכאות, אבל שימו לב מה קורה באזור המאה ה-19. באזור המאה ה-19, סינתטיות של כל מיני צמחים וצמחי מרפא ושיקויים בעבר, הופכים להיות יותר ויותר זמינים בחנות הפארמה קרובה, לא מאוד מפוקחים. אנחנו רואים פה שיקוי אופיום, שאפשר פשוט לרכוש, טיפות קוקאין לכאבי שיניים, שימו לב לתמונה, כן, מקהל היעד, סירופ מורפיום לכאבי שיניים, שוב פעם, שימו לב מקהל היעד, כלומר, יש לנו באמת איזושהי התפרצות מאוד גדולה של משככי כאבים, מאוד מאוד יעילים, אבל בלי הרבה פיקוח, בלי הרבה הבנה מה קורה ולמה אנחנו נותנים את הדברים האלו. אז אנחנו רואים בנוסף לשימוש הנרחב מאוד במשככי כאבים סינתטיים, בעצם סוג של פיצול שמתחיל להתבסס. אנחנו רואים שהרופא, או דמות הרופא, בעצם מקבלת איזושהי סמכות, או איזשהו, נקרא לזה מצב שהוא די בסיסי, די דיפולטי אם נרצה, לי כואב משהו בגוף, אני אלך לרופא. לי יש איזושהי בעיה שהיא רגשית, שהיא נפשית, אני אלך לפסיכולוג. ואז יש איזשהו פיצול, הגוף לרופא, הנפש לפסיכולוג, לפסיכולוגית בשקף הנוכחי, ואנחנו קצת מתרחקים. אתם זוכרים את ההזהרה הקודמת מימי הביניים, זה קצת מתחיל לקרות. עכשיו, אנחנו רואים עקב כל מיני עדויות איזושהי מגמה במאה ה-20, ואנחנו בעצם מתחילים לחזור לגוף נפש, באיזושהי ראייה הוליסטית כמו שהיה בעבר, בהיסטוריה היותר קדומה. אנחנו רואים כל מיני מגמות שקצת מפקפקות בפיצול הזה, אז אני אתחיל עם גם היבט שעלה בהרצאה הקודמת, וקוראים לו מגפת האופיאטים בארצות הברית, וגם בעולם. אנחנו רואים שבמשך השנים, רגע, הנה זה, אני מציג פה איזשהו שקף שמציג את מקרי המוות שנגרמו כתוצאה ממנת יתר של אופיאטים. רק בארצות הברית, שימו לב, ובין השנה 99 ל-2019, כלומר חסר לי פה עוד 3 שנים, ספוילר זה עוד יותר ממשיך לעלות, ולפתע מבינים שרגע, האופיאטים האלה שנתנו אז לכאבי שיניים וחילקנו בצורה שהיא לא מאוד מבוקרת, פשוט גורמים למוות. ולכן אנחנו אומרים, אוקיי, רגע, יכול מאוד להיות שהתרופה המאוד מאוד חזקה הזאת היא לא בהכרח פתרון הקסם שאולי חשבנו שהיא בהתחלה. מגמה נוספת שקצת מפקפקת בפיצול ההיסטורי, זה שאנחנו רואים ששכיחות של כאבים וכאבים כרוניים רק עולה. אם התרופות היו הפתרון, כלומר אם זה היה מטפל בשורש הבעיה, סביר להניח שהיינו מכחידים את כל הכאבים מהעולם. ובפועל, ככל שאנחנו מתקדמים וככל שאנחנו עולים עם השנים, אנחנו רואים שהשכיחות בכאבים כרוניים, שימו לב, רק עולה ועולה, גם בגברים, גם בנשים. כלומר, יש פה צורך לאיזשהו שינוי כיוון באופן שבו אנחנו מתייחסים או מטפלים לכאב. המגמה האחרונה שהיא קורית גם בכל מיני עולמות של טיפול, היא איזושהי שאיפה לטיפול, לגישות טיפוליות שמשלבות גם גוף וגם נפש. אנחנו רואים את הפסיכותרפיה הגופנית שמתחילה לצמוח ולתפוס תאוצה, את המיינדפולנס, כוכב ההרצאה שאנחנו תכף נרחיב עליו, ו-CBT, טיפול קוגניטיבי התנהגותי. מי שלא מכיר, CBT בעצם מניח איזושהי הנחה שכל חוויה שלנו, כל התנהגות, היא מבוססת על 3 צלעות, על מחשבה, שבעקבותיה עולה רגש, שבעקבות הרגש הזה עולה איזושהי התנהגות. ואנחנו כל הזמן, בכל מיני סיטואציות, נעים לפי המשולש הזה. זאת אומרת, יש פה גם חוויה שהיא קוגניטיבית, גם חוויה שהיא רגשית, גם חוויה שהיא התנהגותית, הרבה פעמים גופנית. אז אנחנו רואים הרבה גישות שמחפשות שוב פעם את הגוף נפש, את ההוליזם הזה. אז אנחנו יכולים לראות שבעצם יש לנו איזשהו חזרה למשהו שבעבר שבטים קדומים ידעו בצורה די אינסטינקטיבית. מה שאני רוצה שנעשה עכשיו זה נצלול רגע טיפה למיקרו. מה קורה לי בגוף בזמן שכואב? מהי חוויית הכאב?
אז בגדול, וזה גם שקף שאני נורא שמחתי לראות בהרצאות קודמות, אנחנו רואים שממש לאחרונה, בשנה שעברה, נוצרה או עוצבה, או אם נרצה, נערכה, הגדרה חדשה לחוויית הכאב, ואנחנו רואים באמת איזשהו שינוי מאוד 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 מרגש, תרתי משמע, כשאנחנו רואים שהחוויה היא אינה רק גופנית, היא אינה רק פיזית, היא גם רגשית, וכמו שנאמר לפניי, מחקרי הדמיה מראים שכמעט כל כאב, אם לא רובם המוחלט, מערב היבטים במערכת הרגשית המוחית. כל כאב, הזרת הקטנה שנדפקת במשקוף, הנעץ שאנחנו מפספסים ובטעות מכניסים, וכן, וגם CRPS וגם פיברומיאלגיה וגם דלקת פרקים, כל הדברים האלה מערבים גם היבטים רגשיים. לכן אנחנו מקבלים פה איזשהו תוקף נוסף מארגון הבינלאומי לחקר הכאב, שאומר, כן, כנראה שבאמת זה לא רק בגוף, אנחנו צריכים להכניס פה גם את הרגש, גם את הנפש. אז אני שנייה יוצא וכן מתמקד בגוף, אנחנו תכף נראה איך זה מתחבר לנו להיבטים הרגשיים ולהיבטים הנפשיים, אבל מה קורה בגוף בזמן חוויית הכאב? עכשיו אני מתנצל מראש מחוקרים ומדענים שהקדישו את חייהם כדי לחקור את הדבר הזה, אני הולך לעשות פה רדוקציה מאוד מאוד משמעותית של כל התהליך הזה, מתנצל מראש, אבל כדי להעביר את העיקרון, אנחנו נעשה את המצגת הזו שתעזור לנו לסייע, להבין את מסלול הכאב בגוף. אז בגדול, מסלול הכאב מורכב מ4 תחנות עיקריות. לנו יש המון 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 קולטנים על גבי האור, מיליונים, מיליארדים, בכל מקום שבו יש מגע יש גם קולטן כאב. ולמעשה כשאנחנו חווים איזשהו גורם שמפעיל, נקרא לזה פציעה, גירוי, לחץ, פה עשיתי מסמר שהוא קצת לא פרופורציונלי לגוף האדם, אבל בסדר, אתם תזרמו איתי, כשהמסמר הזה חודר לרקמת האור, אנחנו מתחילים לקבל מסר חשמלי מאותו קולטן, שמועבר באופן מאוד מעניין, לא למוח ישירות, אלא לעמוד השדרה, לאזור שנקרא צומת הדורסלית, לא צריך לזכור, לא יהיה בחומר, לא יהיה במבחן מה שנקרא, אבל המסרים החשמליים בעצם מגיעים לעמוד השדרה, לבסיס עמוד השדרה, ושם אם נרצה יושב אדם עם מחשבון, אדם קטן, ואומר, המסר שקיבלתי עכשיו מספיק חזק כדי שימשיך להעביר אותו ולפרש אותו כמסר כאב. בהנחה שהמסר הזה הוא באמת חזק ובאמת משמעותי והתפרש כמסר כאב, לאחר מכן אותו מסר עולה למוח, וגם שם יושב איש קטן עם מחשבון ואומר, האם המסר שקיבלתי מעמוד השדרה מספיק חזק כדי שהמוח יפרש אותו ככאב? אם כן, הוא יעביר מסר אל המוח ותהיה חוויית כאב. כלומר, יש לנו פה 4 תחנות עיקריות. יש לנו קולטן כאב על גבי האור, מסרי כאב שעוברים אל עמוד השדרה, מסרי כאב שעוברים אל המוח, והפרשנות של אותם מסרים של המוח. עכשיו, אז למה אני מספר לכם את הדבר הזה? ולמה זה חשוב? בעצם אנחנו רואים שאנחנו יכולים להשפיע על חוויית הכאב על ידי השפעה על המסרים האלה. קצת נאמר על ידי דוקטור מדברי בהרצאה הקודמת, על ידי באמת גישות טיפול חדשות שמנסות להבין בדיוק איך אני יכול להשפיע על חוויית הכאב, על אותם מסרים חשמליים, ובואו אני אתן לכם דוגמה לשתי סוגי השפעות. השפעה אחת שיכולה להחמיר את חוויית הכאב, דרך המסלול הזה שהרגע למדנו, והשפעה אחת שיכולה לשפר את חוויית הכאב. אז בואו נתחיל. אני מניח שרובנו שמענו, הכרנו, הוצג בפנינו בעבר המונח fight or flight. אז fight or flight היא מערכת קדומה, אם נרצה ירושה אבולוציונית, ששימשה בצורה מאוד מאוד מוצלחת את האדם הקדמון. כשהאדם הקדמון חי בסביבה הפראית, בסוואנה, בספארי, הוא היה צריך להתמודד עם המון גירויים ואיומים שאליהם הוא היה צריך להתייחס באופן מיידי, אחרת חייו היו בסכנה. אחרת ממש מדובר בסכנת חיים. ולכן עם השנים, לצורך העניין, כשהוא ראה את אותו נמר, או זה יכול להיות גם דוב, וזה יכול להיות חיה ארסית אחרת, המערכת הגופנית התגייסה באופן
אינסטינקטיבי, אוטומטי, כדי לסייע לו לקבל את ההחלטה הטובה ביותר, to fight או to flight. שימו לב, fighting or flight. שניהם החלטות הישרדותיות. אני יודע שהיום הרבה פעמים מצמדים את המונח בריחה לפחדנות, להימנעות, אבל זה לא מדויק מבחינה אבולוציונית, כי בריחה היא פעולה משמרת חיים. לכן המערכת הזאת, שתכף נרחיב עליה קצת מה קורה במהלך שהיא פועלת, שימשה את האדם הקדמון לאורך שנים רבות, ולמעשה נטמעה בנו עד עצם היום הזה. אז דיברנו על כך שהיא נועדה להתמודד עם איום ספציפי וממוקד, היא ירושה פיזיולוגית שקיבלנו בתהליך האבולוציה, והיא יכולה להשפיע על מערכות אחרות, כמו מערכת הכאב. ושימו לב, מה קורה בגוף בזמן חוויית fight or flight? אני סימנתי פה באדום את הדברים המאוד מאוד בולטים לענייננו, אבל לא רק. ראייה מצומצמת, מה שנקרא tunnel vision, כי כשהאדם הקדמון נאלץ להתמודד עם אותו איום, היינו צריכים להיות מאוד ממוקדים. פגיעה בשמיעה, שימו לב, פגיעה בשמיעה, כי אנחנו צריכים להיות מאוד ממוקדים במשהו אחד, ולזנוח קירויים אחרים. לכן השמיעה שלנו נפגעת. הדופק שלנו מואץ, כדי שבאמת השרירים שלנו יתכווצו, ויהיה יותר אנרגיה, נוכל אולי לתפוס איזה ענף, או להילחם, או לטפס על עץ כדי לברוח. הנשימה שלנו היא מהירה ושטחית, כפות הידיים דרך אגב מזיעות הרבה פעמים, מדוע? כי אנחנו רוצים לאחוז במשהו, אנחנו רוצים לטפס על איזשהו עץ, שימו לב לירושה ההיא, ייצור הורמונים מוגבר, קורטיזול, אדרנלין, הורמונים שמאוד מאוד חיוניים שיהיו בזמן שאנחנו צריכים להגיב למשהו, אבל הרבה פעמים הם גם תורמים במידה רבה לחוויית הכאב. אז על פניו כן חשוב להבין שהיא מצילת חיים, היא מערכת מאוד מאוד חשובה. נשאלת השאלה, אתם צריכים לשאול אותי איפה הקאץ'. אז הקאץ' הוא בעצם שאנחנו לא האדם הקדמון. אנחנו חיים בסביבה של גירויים שלא מאוד קשורים. יש לנו זוגיות ודאגות בריאותיות, ועובר ושב או משכנתה, ומשפחה וילדים, ועבודה, ואנחנו גם גרים באקלים, בואו נאמר, ביטחוני, שמאתגר אותנו כל איזה 2-3. למעשה, האיום שלנו הוא כבר פחות ספציפי, הוא כולל יותר. ולכן, אנחנו לפעמים נכנסים לאיזשהו לופ, לאיזשהו מעגל שלילי, שבו אנחנו מרגישים איזושהי מצוקה, איזושהי תחושת סכנה. וזה יכול להיות אחד מכל הדברים האלו, זה יכול להיות הצטברות. מערכת ה-fight or flight עולה באופן אינסטינקטיבי, כי זה מה שאנחנו מכירים, זה מה שמכוות בנו, זה בקוד שלנו מה שנקרא, מה שיוצר תגובת סטרס. שימו לב, אותו סטרס הוא חיוני לתגובה או לבריחה, אבל אותו סטרס, בגלל כל הדברים שציינתי, קיבוץ השרירים, הורמוני הסטרס, הנשימה, למעשה זה מגביר את חוויית הכאב. ואז מה קורה? אני מרגיש שאני שוב פעם בסכנה, מצוקה רגשית, ואני נכנס שוב פעם ושוב פעם ללופ הזה, ששוב פעם זה קורה. כל הטיפולים שעשיתי לא עוזרים לי, ניסיתי טראמדקס וניסיתי כאלה ואחרים, והייתי בזריקה כזאת, והייתי באוסטאופט ופיזיותרפיסט, וכלום לא עוזר. הגוף נכנס ל-fight or flight. אני שוב פעם בסטרס, עוד יותר כואב, ולופ אחרי לופ אחרי לופ. וככה אנחנו בעצם משפיעים על ידי היבטים אבולוציוניים שקיימים בנו על חוויית הכאב. אז מה עושים? אחרי שלמדנו את הדבר הזה, ניסיתי לכם ממש קורס מזורז בכאב ובמערכות חירום, וכמובן בהיסטוריה של כאב, אז מה אנחנו יכולים לעשות כדי להשפיע על חוויית הכאב? אוקיי, פה אנחנו נכנסים לעולם מרתק, לעולם שאני מאוד אוהב לשחות בו, זה בעצם אסטרטגיות להפחתת סטרס וסימפטומי כאב. אנחנו ראינו שאנחנו מתבססים על איזושהי מערכת סגורה, שמאוד אוהבת לעבוד בצורה אוטומטית. היא מאוד אוהבת במרכאות להקל עלינו, כי יש לנו איזשהו קוד שעובד שנים רבות ומשרת אותנו. אבל הרבה פעמים האוטומטיות הזאת, בין אם היא קוגניטיבית, בין אם היא רגשית, לא בהכרח משרתת את חוויית הכאב שלנו. מיינדפולנס הוא אחד המושגים הכי פופולריים בעולם הטיפול בשנים האחרונות,
אני אעשה לכם איזושהי היכרות זריזה עם עולם המיינדפולנס, למי שלא מכיר. למעשה, מיינדפולנס מגיע אלינו מהמסורת הבודהיסטית. בגישה הבודהיסטית יש המון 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 תרגולים שבעיקר נועדו כדי להבין את מקור הסבל בעולם, להבין מהו האני, מהו הסלף. אני לא אלאה אתכם בפרטים, מדובר בסמינרים של שנים, אבל יום אחד חוקר אמריקאי בשם ג'ון קבט-זין הבין שיש תרגול מאוד מסוים, שבו הנזירים הבודהיסטים שיושבים ומתרגלים, למעשה מנסים לשהות ברגע הנוכחי. מאוד מוזר, לשהות ברגע הנוכחי, ולהתייחס לרגע הזה כמשהו שהוא לא שיפוטי, כחוויה שהיא כאן ועכשיו. והוא חושב לעצמו, תראו, זה יכול מאוד להתאים לחוויה של האדם המודרני, של המאה ה-20, של המאה ה-21, שאנחנו בעצם נכנסים לעולם מאוד מאוד תזזיתי, לעולם מאוד חומרי, לדאגות שכל הזמן מטרידות אותנו. אני קורא לזה, אנחנו קצת נוסעים בזמן, כי רוב היום אנחנו או חושבים על מה היה בעבר, דברים שלא עזרו, חרטות, דאגות, זיכרונות לא נעימים, או על מה שיהיה בעתיד, מה יהיה איתי, ככה אני אזדקן, איך זה ייגמר. ואנחנו הרבה פעמים שוכחים שהי, ההווה, המציאות היא כאן. מי שאיתי, מי שרואה אותי, אתם כאן ברגע נוכחים איתי. ועכשיו, אנחנו כל הזמן מאתגרים אותנו, כי יש את הוואטסאפ בצד, ויש את הפייסבוק, ואת האינסטוש, וכל אחד וההסחות שלו, אבל רגע, מה עם ההווה? מה עם הרגע הנוכחי? שימו לב להגדרה המאוד מאוד מעניינת של מיינדפולנס. זאת ההגדרה הכללית, הכי פופולרית, הבאת תשומת לב מכוונת ובלתי שיפוטית לחוויות המתרחשות בהווה. ההגדרה הזאת נועדה להבהיר לנו שלא מדובר בהכרח במדיטציה, בנירוונה מורכבת שיש להגיע אליה איזו הערה כזו או אחרת, כי הרבה פעמים כשאני שואל אנשים מה זה מיינדפולנס, אומרים לי זו מדיטציה, הם ידמיינו ממש כמו בציור כאן, מתרגלת או מתרגל לשלוב רגליים בתנוחת מדיטציה, אבל כשמסתכלים על ההגדרה זה לא מדויק. הבאת תשומת לב מכוונת ובלתי שיפוטית לחוויות המתרחשות בהווה. כלומר, מדיטציה היא דרך להגיע למיינדפולנס. אוקיי, זאת אומרת, המטרה שלי כאן בשתי דקות הבאות תהיה איך אנחנו עושים את זה. הכותרת של ההרצאה שלי היא מיינדפולנס וכאב בחיי היום-יום. איך אני לוקח את הדבר הזה שהוא מאוד מורכב, ותכף נראה עד כמה, אפשר ליישם אותו. נוכל ליישם אותו ממש ביום-יום שלנו, ב5 דקות הפסקה בין משימה כזו או אחרת. כמה יתרונות על מיינדפולנס וכמה פרטים מאוד מעניינים. מעריכים ש300 מיליון בני אדם מתרגלים מיינדפולנס, שימו לב למספר הזה, 300 מיליון. לפחות פעם אחת במהלך השבוע שלהם. 300 מיליון בני אדם. מעל 21,000 מחקרים הראו שמיינדפולנס עובד. זה יעיל, אנחנו תכף ניגע ביתרונות ואיך זה יעיל, אבל מעל 21,000 מחקרים. היום אנחנו כבר מתקדמים, אנחנו כבר נכנסנו לשוק האפליקציות, לכל אחד מאיתנו יש אייפון, או יש לו אנדרואיד, וכל אחד במשפחה שלו, כן? ותפתחו את הגוגל פליי, או תפתחו את חנות האפליקציות של אפל, תכתבו מיינדפולנס ותראו מה קורה. המון המון אפליקציות עוסקות במיינדפולנס. אני חושב שאחד מסמלי התקופה, שהוא נטפליקס, אין אחד שלא מכיר, הכיר בחשיבות של מיינדפולנס בשיתוף פעולה מרתק עם אחת מהאפליקציות המשמעותיות ביותר, נקראת Headspace, ולמעשה יצרו סדרה של מיינדפולנס, שבה אנחנו בעצם עוברים שלב על מיינדפולנס. אני מאוד מאוד ממליץ לכם, כל מי שיש לו נטפליקס, לכתוב מיינדפולנס בעברית, באנגלית, לדעתי יש גם תרגום לעברית, ופשוט לראות איך אנחנו יכולים לתרגל בצורה פשוטה, מונגשת, וזה נפלא. עוד איזשהו סימן לעד כמה הדבר הזה מאוד פופולרי. עוד איזו הערה או מידע נחמד, המון חברות מאוד מפורסמות וגדולות, מצהירות שאנחנו מיישמים מיינדפולנס לרווחת העובדים ולשיפור האפקטיביות. גוגל, אינטל, פייסבוק, חברות שמתחילות ישיבות צוות במיינדפולנס, מסכמות יום במיינדפולנס.
מביאות סדנאות מיינדפולנס, כי הם רואים, א', העובדים שלנו מאוד מאוד אוהבים את זה, וב', הם יוצאים מסדנה כזאת והם נהיים אפקטיביים יותר, כלומר, משהו מייצר אצלהם אפקטיביות גדולה יותר. אז כמה יתרונות, למה זה עובד? אנחנו יודעים שזה מפחית לחץ, מתח וחרדה, אנחנו תכף נראה גם למה ואיך. זה משפר את איכות השינה, אני יודע ששינה היא היבט שנורא נורא מעסיק את עולם הכאב. בגלל שאנחנו לא ישנים, אנחנו עייפים, כשאנחנו עייפים, אנחנו יותר עצבנים, יותר מתח, ואז אנחנו נכנסים למעגל הזה. ככל שאני עצבני יותר, סטרס, זוכרים? הראיתי לכם את זה קודם. מרגיע מחשבות מתרוצצות. הרבה פעמים אנחנו, אם נרצה ואם לא, פתאום מוצפים ברצף של מחשבות. הן יכולות להיות רציונליות, הן יכולות להיות לא רציונליות, אבל פתאום איזה גל של מחשבות. וקשה מאוד לעצור. פתאום אנחנו נורא נלחצים מצבר מחשבות שכזה, וחסר לנו הכלי, חסר לנו מה אני עושה עכשיו כדי לעצור את הדבר הזה, להתמקד רגע במשהו אחר, במשהו שהוא יכול להיות מאוד פשוט, כמו נשימה, והוא יכול להיות לשטוף את הכלים, הוא יכול להיות, אני מאוד אוהב לגנן, אז זה יכול להיות לגנן ולשתול איזה צמח נחמד, אבל משהו שעוצר רגע את המחשבות האלה שעשויות לעורר את מערכות החירום שלי. ריכוז, ערנות ואנרגיה, שזה כמובן מתקשר לכל שאר הפרמטרים. אז לרוב כשמדברים על מיינדפולנס, אנחנו נדבר על מיינדפולנס מדיטיישן. דרך אגב, לא נעשה את זה היום. מיינדפולנס מדיטיישן מאוד מאוד פופולרי, אני דווקא רציתי להראות סוגים נוספים של מיינדפולנס שקל יותר ליישם. מיינדפולנס מדיטיישן נורא דוגל בחמלה, בקשב לעצמי, לרוב יתבצע באמצעות הדרכה, אנחנו נשים אוזניות ונאזין למנחה כלשהו שידריך אותנו, זה יכול להיות גם עם איזשהו דימוי חזותי, ובעצם המטרה היא לעזור לנו להישאר בכאן ועכשיו. אבל מה שאני רוצה לדבר איתכם היום, הוא קודם כל אימון מאוד מסוים, שאנחנו יכולים ליישם אותו בכל רגע. נקרא אימון קשב, והוא היבט מאוד מעניין של מיינדפולנס, כי גם הוא, שימו לב להגדרה, אם אתם זוכרים, מחזיר אותנו לכאן ועכשיו. הסיבה לציור הנחמד הזה שאני ככה הצבתי כאן, זה באמת להדגים שוב עד כמה אנחנו כל הזמן מופתצים בגירויים. גם מי שעכשיו איתי, סביר להניח שהוואטסאפ ווב עובד, שהפייסבוק עובד, אולי איזה אתר קניות נחמד, אולי עושים שופרסל, אולי יש רעש של הילדים מאחורה, אולי צריך לעשות כלים, אולי איזה מחשבה עולה. האור, המזגן, אנחנו כל הזמן מופצצים בגירויים, בדרך אגב כל הגירויים האלה נקלטים ברמה כזו או אחרת על ידי המוח שלנו. איזה גירוי אנחנו נתמקד בו? סביר להניח הגירוי שאנחנו נדרג אותו כמשמעותי ביותר. מי שמקשיב לי, מי שאיתי כרגע, בעצם אומר, אני אקשיב לבחור הזה, נשמע די מעניין, אני מקווה לפחות, לכן אנחנו מוכוונים, אתם מוכוונות ומוכוונים אליי, התעדוף הוא עליון. כשכואב, צורך העניין, כשאנחנו בחוויית כאב מאוד מאוד משמעותית, זה הגירוי המשמעותי ביותר, וזה לא יעזור אם נעשה מיינדפולנס כזה או אחר, וזה לא יעזור אם יגידו לנו להירגע, אני הרבה פעמים רואה אמהות עם הילדים, תירגע, פחות, אלא אנחנו צריכים איזשהו כלי יותר מתוחכם, איזה, נקרא לזה, תת משפחה של המיינדפולנס, שייתן לנו את היכולת לעצור. אני ברשותכם רוצה לעשות לכם מבחן, אני מקווה שחלקכם עוד איתי, מדובר בתרגיל קשב. תרגיל קשב שבמהלכו אני אבקש מכם בעצם לספור את כמות המסירות, שימו לב, אני הולך להציג לכם פה שתי קבוצות שהולכות להתמסר בכדור, קבוצה אחת תלבש לבן, קבוצה אחת תלבש שחור, ואני אבקש מכם לספור את כמות המסירות של הקבוצה שלובשת לבן. מי שמכיר את הסרטון הזה, אני מתנצל מראש, אבל מי שלא, בואו ננסה. נועד להבין איפה הקשב שלנו ממוקם, איפה הוא נמצא. אז אני נורא מקווה שהסרטון יעבוד, אני מקווה שאתם עדיין איתי, ובואו ננסה. This is a test of selective attention. Count how many times the players wearing white pass the basketball. אז שוב, כמה מסירות? 1,
2, ונתחיל, 3. How many passes did you count? אוקיי. The correct answer is 15 passes. אז בהחלט חלקכם זיהיתם או הצלחתם לספור נכון 15, ואני נורא, קודם כל הכבוד, כן, אכן תרגול קשב מעניין, אבל היה פה עוד משהו בסרטון שייתכן ופספסתם. בזמן שספרתם את המסירות, חלפה גורילה באמצע המסך. בזמן שאנחנו היינו ממוקדים במסירות של הלבנים, ספרנו באמת במאמץ מאוד מאוד גדול. This video is from research. ופספסנו את הגורילה. נעביר אחורה. והנה היא נכנסת. עכשיו, התרגיל הזה נועד להדגים עד כמה המוח שלנו מתוחכם. עד כמה המוח שלנו הוא באמת מתעדף את הקשב שאנחנו נותנים לכל דבר. ובמידה והגירוי הוא מאוד ממוקד, כמו קצת היטלתי בכם ואמרתי תתמקדו אך ורק במסירות. במיוחד בזמן חוויית כאב, כשאנחנו ממוקדים בגירוי מאוד מאוד מסוים, אנחנו מפספסים המון. מפספסים המון חומר, המון מידע מאוד מאוד עשיר, שיוכל לסייע לנו להתמודד עם אותה חוויה. לכן אני נכנס לאימון שנקרא אימון קשב, או attention training technique, שזה אימון שלשמו כן הוא, מתאמנים, זה כמו שריר. יש כאלה שטובים יותר, יש כאלה שפחות, אבל אפשר לפתח את הדבר הזה. אני אראה לכם עוד סרטון על איך אנחנו יכולים לחזק את השריר הזה, וההנחה היא שככל שנתאמן בהפרדת הגירויים, במתן קשב טוב יותר לגירויים סביבנו, אנחנו נדע גם לצאת, למשוך את עצמנו מההיסחפות הזאת, שהרבה פעמים קורית בזמן חוויית הכאב. את ההוספה של המחשבות המאוד קשות, הרגשות הקשים, בעצם לעשות איזה, רגע, אבל יש פה עוד משהו. אז ברשותכם אני אראה לכם סרטון, שהמטרה שלו היא להקשיב. אני מקווה שהסאונד יעבוד טוב. להקשיב לכל מיני גירויים, סרטון מאוד קצר, אנחנו נעשה את זה 2 דקות, ואתם תראו, ואני כבר אומר לכם, מהרגע הראשון, כל הצלילים שתשמעו מופיעים. ההכוונה תתבצע על ידי כתיבה, אתם תראו מישהו שיכתיב לכם במה להתמקד בכל פעם, ונראה האם תצליחו, אני מאוד ממליץ לשים אוזניות, למי שיש לו אוזניות זמינות, האם תצליחו להתמקד כל פעם בגירוי שאליו אנחנו מפנים את תשומת הלב. אוקיי, בהצלחה. רגע, כן. אוקיי, אז ההנחיה היא להקשיב ולהתמקד כל פעם בצליל אחר. ואנחנו תכף ננחה אתכם באיזה צליל להתמקד. אז ההנחיה גם, אם המים שלנו, אם התודעה קצת עוברת ממקום למקום, זה בסדר. נחזיר אותה למקום ולגירוי הנכון. אז נתחיל במה אנחנו יכולים לשמוע. מה אנחנו מזהים? כמה גירויים אנחנו יכולים לשמוע? אוקיי. עכשיו בואו ננסה להתמקד רק בציוץ הציפורים. אם המחשבה נודדת, פשוט תחזיר אותה, בציוץ של הציפורים.
ועכשיו בואו ננסה להתמקד בצליל של טפטוף המים. רק טפטוף המים. כל הזמן חוזרים לטפטוף המים, גם אם אולי איזו מחשבה, נחזור אליה, כי כרגע אנחנו רק בטפטוף המים. ועכשיו ננסה להתמקד בצלילים של הילדים שמשחקים. אוקיי, אני עוצר כאן. בעצם המטרה של התרגול הזה היא, אני כל הזמן מופצץ בגירויים, ואני לפעמים לא שם לב. הדבר נכון דרך אגב למי שאוהב מוזיקה, לשיר. קחו את השיר שאתם הכי אוהבים, ותתחילו לפרק את כלי הנגינה. להתמקד רק בתופים, להתמקד רק בבאס, להתמקד רק בגיטרה, רק בכלי הנשיפה. ולפתע להבין ששלל המידע שאנחנו חיים בו, או העושר הזה, הרבה פעמים החוויה שלנו נורא מצומצמת, בגלל התיעדוף הזה שאנחנו נותנים לגירויים שונים. לכן גם כשאנחנו נכנסים לתוך חוויה מאוד משמעותית של כאב, של תעוקה, של עצב, זה הגירוי שלמעשה המוח שלנו אומר, אוקיי, זה הגירוי שאני אתן אליו את 100% הקשב שלי, ואני אתעלם מהשאר. המטרה שלנו במיינדפולנס, המטרה שלנו באימון הזה, באימון הקשב, היא להגיד, רגע, מוח מתוחכם וערמומי שכמוך, נכון, יש פה גירוי משמעותי, אבל יש עוד דברים. יש עוד דברים שאני יכול לשים אליהם לב, שאני יכול להיות מועצה מהם, שאני יכול קצת לקבל איזושהי נחת מהם. אז זה היה איזה סוג של מיינדפולנס שאפשר ממש ליישם אותו בזמן שאנחנו שומעים שיר. אני כמובן אשלח את הלינק לכל מי שרוצה, זה ביוטיוב, זה זמין, מאוד מעניין לתרגל את השריר הזה, כי זה שריר. אנחנו נצטרך קצת מה שנאמר קודם לגבי הידרותרפיה. התרגול הוא מאוד חשוב. כל הזמן גם יש לנו הזדמנויות. אני רוצה לעבור, נעצור את זה, יופי. אוקיי, אנחנו פה. אחת הטכניקות או האסטרטגיות שאני הכי מתחבר אליהן, נעזר בהן, ומשתמש בהן כעוגן, לעצור בדיוק את הרצף הזה שאנחנו הרבה פעמים נתפסים אליו, נסחפים בו, היא סריקת גוף. באנגלית body scan. סריקת גוף היא למעשה טכניקה, היא מדיטציה, היא איזושהי עצירה. במהלכה אנחנו מתמקדים בחלקים שונים בגוף, ובודקים בגדול מה שלומם. כמה פעמים במהלך היום בדקתם מה שלום כפות ידיים שלכם? כמה פעמים בדקתם מה שלום המצח שלכם? האם אתם מרגישים איזו תחושה בעורף עכשיו? האם חם לכם, קר לכם, נוח לכם? דברים שאנחנו עוד פעם, האוטומטיות הזו חוזרת. אנחנו כל הזמן מוצאים את עצמנו בסיטואציות, ורק אז מגיבים אליה. המטרה הרבה פעמים של מיינדפולנס היא לתת לנו חופש. חופש לבחור איך להגיב. אז אני חוזר קצת לסריקת גוף, למעשה מדובר בהנחיה, עוד פעם, גם אפשר למצוא ביוטיוב, שלל הנחיות, גם בעברית, גם באנגלית, ולמעשה אנחנו בודקים בצורה הדרגתית, מכף רגל ועד ראש, על ידי מיקוד קשב, מה מצב כפות הרגליים שלנו, מה מצב הרגליים שלנו, מה מצב החזה, הגב, הכתפיים, ולאט לאט עוברים. ברשותכם, אני רואה שיש לי עוד כמה דקות, אז אני אסיים באיזושהי הדגמה קצרה, ואני אנחה. אני מקווה שההנחיה תהיה לרוחכם. אז אני אבקש מכל אחד שצופה, שעדיין איתי, להבין רגע אם נוח לו בכיסא. אם הוא יכול לעשות איזשהו שינוי בתנוחה, שיוסיף לנוחות הזו. להתמקם בתנוחה נוחה, בכיסא, להרגיש את הישבן ואת הגב, שמתמחים על ידי הכיסא. שים את כפות הרגליים
על הרצפה, ולנשום רגע 2 נשימות עמוקות, רגילות, לא עמוקות מדי, לא שטוחות מדי, ולהבין רגע מה אני מרגיש בגוף. יכול להיות שאני מרגיש איזשהו מתח, אני לדוגמה מרגיש מתח באזור השכמות, ננסה קצת לזוז בכיסא, מרגיש קצת את המזגן על העורף. ועכשיו אנחנו ניקח את תשומת הלב שלנו, ונתמקד בכפות הרגליים. כפות הרגליים, בחמימות, במפגש עם הרצפה. למי שיחף, אולי איזו חמימות בין הרצפה לכף הרגל, למי שעם נעליים או כפכפים, בין הנעל לכף הרגל. מה קורה שם? אולי זה חמימות, אולי זה דחף להזיז, זה בסדר. זה הגוף. אנחנו נעלה בהדרגה לשוקיים. מתי פעם אחרונה שמנו לשוקיים? בנקודת המגע עם המכנסיים, ומי שעם מכנסיים קצרים אולי להעביר הקר מהמזגן. מרגיש אולי איזשהו רפיון עם כל נשימה, שזה מאוד הגיוני, כל נשימה מכניסה עוד יותר חמצן, עוזרת לרפיון השרירים, ויכול להיות שככל שאנחנו מתמקדים בכף הרגל, בשוקיים, פתאום יש איזו כבדות נעימה כזאת ברגליים, מושך מטה לכיוון הרצפה. נעלה לכיוון היריחיים, נקודת המפגש אולי של היריחיים האחוריות עם הכיסא, אולי שם יש איזו נקודת מגע עם הכיסא, אולי משהו שמושך עוד יותר למטה, גורם לנו להיות כבדים יותר. ובאמת כל המיקוד הזה בגפיים תחתונות פתאום הופך אותנו ליותר רפואי, מושך מטה לכיוון הרצפה, משחרר המון מתחים שהצטברו לאורך היום. ונעלה לחלל הבטן ולחזה, האזור הקדמי שלנו, שהרבה פעמים זה נקודת המפגש שלי עם אדם אחר. ונהיה מודעים רגע לבטן שמתנפחת עם כל נשימה, החזה שעולה, נקודת המגע עם החולצה, פתאום נרגיש איזה גל נוסף של רפיון. ונעבור לגב העליון, לגב התחתון, שמחזיק אותנו הרבה פעמים, אולי מצטבר שם קצת מתח, וגם אותו נרגיש לאט לאט איזשהו רפיון, משהו שלאט לאט משתחרר, נקודת המגע של החולצה, דברים שלפעמים אנחנו לא שמים לב אליהם. ונגיע לשכמות, השכמות. השכמות שלנו שהרבה פעמים תפוסות, כאובות, מקובצות, ופתאום נשים לב למשהו מעניין, הן מושכות למטה, בניגוד ללחץ ולסטרס, פתאום הן מושכות מטה לכיוון הרצפה, עם כל שאר האיברים שעברנו אליהם. פתאום רפואיות יותר. וניתן לו דגש אחרון לכפות הידיים, אולי יש חמימות, אולי יש לחות קלה. כמה אנחנו נעזרים בכפות הידיים שלנו להרים, לעשות, אייפון. היום האצבעות הם חלק נוסף מהתודעה שלנו. ונעשה סריקה מהירה על כל הגוף, כפות רגליים ושוקיים ויריחיים, ישבן, בטן, גב. כפות ידיים, אפילו זרועות, נכניס גם פנים, נצח. איך הכל פתאום כשאנחנו שמים לב ונותנים את הקשב, פתאום הופך רפוי יותר. מושך מטה. וניקח עוד 2 נשימות עמוקות. נכניס מהאף אוויר קר. ונוציא מהפה אוויר חמים. כל נשימה כזאת מכניסה עוד יותר רפיון
רוגע, כל האזורים האלה שהרבה פעמים אנחנו שוכחים שהם קיימים. עולים אלינו רק כשהם כאובים, עושים לנו טוק טוק טוק, אני כאן. אז הנה, פתאום אנחנו רואים אותם באיזשהו אקלים נוח יותר, רגוע יותר. אז אני באווירה הרגועה הזאת רוצה להגיד לכם תודה רבה, וששמחתי לדבר, ושמחתי אולי להרגיע חלק מכם, אולי ללמד קצת על המוח, איך אנחנו יכולים להשתמש בו כדי להקל על החוויה, גם חוויית הכאב, אבל גם על חוויית הסטרס, שהרבה פעמים מציפה אותנו, ומונעת ממנו לבחור בצורה חופשית. אז תודה רבה. תודה רבה, יואב. אני כבר יכולה להגיד לך שהתגובות מאוד טובות. רגועות? מאוד טובות ומאוד רגועות, כן, אנשים נרגעו, אני מקווה שלא נרדמו. גם טוב, קונה את זה. כן, נכון, התרגילי ההרפאיה הם מאוד מאוד חשובים, אני מסכימה איתך, לא חשוב שהכל אצלי עכשיו מתוח, אבל אני בטוחה שזה הסטרס גם מהכנס, ולא רק דיברנו על זה. מהיום מוסיף לזה. יש לנו בינתיים רק שאלה אחת. הנה, אנחנו מתחילים. חבר'ה, תשאלו כמה שאתם רוצים. רגע, תני להם להתעורר, תני להם לחזור, תני להם... לגמרי. א', השאלה האולטימטיבית, מה ההבדל בין פסיכולוג רגיל לבין פסיכולוג רפואי? אוקיי, שאלה מעולה. כן? ואני אוסיף לזה תת שאלה, זה לא רק מה ההבדל, אלא גם איזה כלים מעבר למיינדפולנס נותן סלש עושה פסיכולוג רפואי. קבוצתי, אישי. שאלות מעולות. אז אני אתחיל בהסבר קצר על תחומי המומחיות השונים של פסיכולוגים, כן? כשאני מדבר על פסיכולוגים, אני מדבר על אדם שלמד תואר ראשון ותואר שני בפסיכולוגיה, וסיים 4 שנות התמחות, ולמעשה קיבל את תואר המומחיות. למעשה יש כל מיני סוגים שונים של פסיכולוגים בישראל, יש פסיכולוג קליני, פסיכולוג רפואי, פסיכולוג התפתחותי, פסיכולוג חינוכי, ולמעשה כל פסיכולוג מוסמך לטפל בתחום מומחיותו. אז in a nutshell, הפסיכולוגיה הקלינית לרוב מתמחה ועוסקת בתחומי הפסיכופתולוגיה המורכבת יותר. אם נרצה דוגמאות כמו סכיזופרניה, הפרעות ביפולריות, היבטים מבחינת פתולוגיה יותר מורכבת, גם ההתמחות שלהם לרוב תעשה במרפאות לבריאות הנפש, בבתי חולים פסיכיאטריים, בעוד הפסיכולוג הרפואי יתמקד יותר בהיבטים רגשיים ונפשיים, שמתרחשים בקונטקסט, או נקרא לזה במסגרת, של מחלה, של פציעה, היבטים שקשורים לגוף ונפש, כלומר, לצורך העניין, את הפרקטיקום שלי עשיתי במחלקה האונקולוגית, את ההתמחות שלי אני עושה במרפאת הכאב, היבטים, אנחנו גם נהיה ממוקמים בבתי החולים, הכלליים, כן? אני באסותא, חבריי בסורוקה ובבלינסון, ובכל מקום אפשר למצוא פסיכולוג רפואי, בקופות החולים, במרפאות השונות. נעבוד עם צוות רפואי, דרך אגב, זה אחד הדברים המשמעותיים ביותר בעבודה של הפסיכולוג הרפואי, זה גם קצת לעבוד עם הצוות הרפואי, גם בפן של איך מתמודדים עם שחיקה, אבל גם, כמו שאתם קצת שמעתם לדעתי בצורה מדהימה בעיניי את דוקטור איילת מדברי, להבין גם על הפן הנפשי והרגשי שיש בהתמודדות עם מצב גופני. אני פחות אדבר על פסיכולוגים אחרים, כי ציינתם את הטייטלים האלו, אז פסיכולוג רפואי לרוב יעסוק בהיבטים הקשורים בגוף ונפש, על רקע של פציעה, של מחלה, של איזושהי התמודדות עם מצב גופני, והפסיכולוג הקליני, המומחיות שלו היא באמת בתחומים המורכבים יותר של הנפש, מבחינת פתולוגיה, כן, שאני אומר מורכב, זה מורכב פתולוגי, וזו לרוב תהיה הפרדה, זה לרוב יהיה תחומי העיסוק, במסגרות הציבוריות כמובן, בקליניקה הפרטית, גם מקפידים לעשות את ההבחנה הזו. עכשיו, בנוסף למיינדפולנס, נכון, מיכל, הייתה השאלה מה עוד? אז בעצם הפסיכולוגיה הרפואית נשענת גם על תיאוריות ומודלים שמדברים על הקשר הזה, על הקשר בין גוף ונפש, מה קורה לי כשאני יותר בסטרס, מה קורה לי כשאני יותר רגוע. אנחנו משתמשים הרבה פעמים בעזרים, כמו ביו-פידבק, שהוא סוג של, אם נרצה, מדד, שממש מראה לי את רמת הסטרס שלי, דרך פעימות לב, דרך מוליכות אור, דרך עוד כל מיני מדדים, ואנחנו יכולים לעשות עבודה שבעצם יש לי איזשהו פידבק, ממש ככה, למה קורה לי בגוף. בנוסף אנחנו נעים דרך העולמות באמת היותר קליניים, אם נרצה CBT,
אם נרצה תיאוריות פסיכודינמיות, כן, יותר שמרניות, אבל יותר מעודכנות לנוף הנוכחי, כדי להבין גם את המנגנונים הנפשיים, שיכולים לסייע לנו בהתמודדות עם אותה מחלה, אותה פציעה. זאת אומרת, אם אני אדם שאישיותית אני נמנע יותר, יכול מאוד להיות ששווה לעבוד על הדבר הזה, כי ההימנעות, כמו שנאמר בהרצאות קודמות, יכולה להחריף את המחלה, יכולה להחמיר אותה. אנחנו יודעים עכשיו שיש מחקרים מאוד מעניינים על הכנה לניתוח, הכנה פסיכולוגית לניתוח שמבוצעת בין השאר על ידי פסיכולוגים רפואיים, והמחקרים מדהימים, מראים שככל שאדם נכנס לניתוח כשרמות הסטרס שלו נמוכות יותר, זמן ההחלמה קצר יותר, ויעילות הניתוח גבוהה יותר. וזה די מדהים, די מובן מאליו, אבל ממש הראו, כשאנחנו עושים התערבויות פסיכולוגיות, בין אם זה נשימה, ובין אם זה מיינדפולנס, ובין אם זה עבודה רגשית, ההחלמה הגופנית משתפרת פלאים. אז אנחנו מנסים לאגד המון כלים מבוססים, מדעיים, מתוקפים במחקר, כדי באמת להכניס שיפור רגשי, אבל גם גופני. חוץ מאשר תרגולים של מיינדפולנס, למשל, פסיכולוג רפואי זה שיחה בשניים, דו צדדית, או שזה הרבה יותר, אני שומע ומקשיב, תשכב על הספה ותספר לי מה הצרות שלך. אוקיי, אז אני מגיב למשפט האחרון, שהוא לרוב הסטיגמה קצת של טיפול, נכון? לשכב על הספה, שתיקה, אסוציאציות חופשיות, חלומות, דברים כאלה. בעוד יש זרמים מסוימים, גם בארץ, שעדיין נאמנים למקור, בסוגריים השמרני בעיניי, כן, של הסיטואציה הזאת, זה לא בהכרח מחויב להיות משהו טיפול היום. אז באמת הפסיכולוג הרפואי יכול גם לטפל מה שנקרא טיפול פרטני, שיחות one on one, בחדר, באים, מדברים, לרוב זה יהיה טיפול אפילו שהוא קצר מועד, הרבה פעמים אנחנו מקיימים את השיחות האלו במרפאה, כן, טפסי 17 והבירוקרטיה הנפלאה שלנו, אז אנחנו צריכים להיות מאוד ממוקדים. אז יש את האפשרות הזאת של טיפול אחד על אחד. בנוסף יש לנו גם קבוצות, זאת אומרת קבוצת שיח, קבוצה שנועדה, רבת משתתפים, יהיו 6, 7, 8 משתתפים בקבוצה, והפסיכולוג הרפואי בעצם ינחה. היא יכולה להיות עם תמה של מיינדפולנס, היא יכולה להיות עם תמה של CBT, היא יכולה להיות עם תמה של ונטילציה רגשית. בואו נדבר ובואו נשמע ונלמד אחד מהשני. אז זה עוד היבט שאנחנו גם מקבלים עליו הכשרה וגם מיישמים אותו בקופות החולים ובבתי חולים. אני ממליץ לכל מטופל ומטופלת, בפעמים יש גם בעיות, כן, בשירות הציבורי, תור עוד, אוקיי, אבל מה עם קבוצה? אולי יש לכם איזה קבוצה, אולי יש משהו שאפשר שהוא יהיה יותר זמין, שווה מאוד לבדוק. בנוסף, פסיכולוג רפואי יטפל מה שנקרא טיפול לצד המיטה. לצורך העניין, הפרקטיקום שלי שהיה במחלקה האונקולוגית, הרבה פעמים היה גם במחלקת הכימותרפיה, שם אין חדרים, אני לא יכול לקחת מישהו ולהושיב אותו 50 דקות קורסה מול קורסה, אז אנחנו תופסים קורסה, יושבים ליד הבן אדם ומדברים. אז לפעמים הווילון הוא פיסת הבד היחידה שנותנת לנו פרטיות, אבל זה מה שאנחנו עושים. זה לדבר בנוף של המטופל, להתאים את הטיפול אליו. כי הרבה פעמים הסיטואציה הטיפולית במרכאות היא כמעט בלתי אפשרית, כשאני מחובר לאינפוזיה, כשאני צריך לרוץ בין בדיקות, כשאני צריך להיות סטטי שעתיים ולקבל איזשהו אירועי. לכן אנחנו נגיע. אנחנו נהפוך את הסטינג במרכאות למה שהכי מותאם עבור המטופל. שאלה אחרונה שהיא מדברת קצת יותר על פעילות גופנית, אבל כל הנושא של טאי צ'י וצ'י קונג, והשאלה פה הייתה על נידרה יוגה, אבל אני אשאל על יוגה שיקומית. כן. סוגי יוגה למיניהם שיותר מטפלים, פחות אירובטיים למי שלא יכול, אבל זה דברים שמאוד מומלצים באופן עקרוני, נכון? מאוד מומלץ, אני מרשה לעצמי לומר מאוד מומלץ, עוד פעם, בהתאם למצב הרפואי, אני לא אמליץ עם מישהו עם שחיקות סחוס איומות, לעשות עכשיו פעילות גופנית עצימה, כמובן בהתאם ובפיקוח רפואי, אבל מאוד מעניין, ודרך אגב, קצת, עוד פעם אני חוזר לאיילת מדברי, ההיבט של הפעילות הגופנית, נכון, הוא גם חיזוק השריר, הוא גם העצירה, אבל הוא הרבה פעמים השבת ביטחון לגוף. אנחנו חוזרים להאמין בגוף, אנחנו משחררים את מצב הסכנה של הגוף שלי דפוק,
הגוף שלי לא מצליח להשתקם, לא מצליח להשתפר, אני צריך הרבה מאוד תרופות כדי להרגיש טוב, ופתאום באיזושהי פעולה שהיא באמת מאוד מגוונת, זה יכול להיות ריצה, זה יכול להיות הליכה, זה יכול להיות טאי צ'י, וזה יכול להיות צ'יקונג, פתאום יש איזושהי חוויה מאוד מיינדפולית, דרך אגב, שבה הגוף מתפקד, הגוף מצליח לנוע, גם אם זה מאוד לאט, פתאום הוא לא אותו גוף סובל, שחוב, מובס, אלא גוף מתפקד, פעיל, וזה גם משדר, אם אתם זוכרים בתחילת ההרצאה, על המסרי כאב, שאנחנו מנסים תמיד לאזן אותם, לשבש אותם, כדי שפחות מסר כאב יגיע למוח, יותר מסר של ביטחון, יותר מסר של אני מצליח, גם אם זה בדברים הקטנים. לכן פעילות גופנית נמצאת המון פעמים במחקרים כמאוד יעילה ומאוד מומלצת בטיפול בכאב. היא כמובן לרוב לא תהיה היחידה, אני לא מכיר מחקר שאומר אך ורק פעילות גופנית, היא תמיד תהיה בנוסף לב, ובאמת אנחנו רואים שההמלצות, מה שנקרא the best guidelines, או ההמלצות הטיפוליות הטובות ביותר לטיפול בכאב, ככל שעוברות השנים, הן ראייה רב-תחומית, גם של רופא, וגם של פסיכולוג, וגם של פיזיותרפיסט, וגם של אולי נטורופט, כלומר, לכל גישה טיפולית יש מה לתרום, והרבה פעמים צריך להחזיק, כן, איזשהו צוות כזה, איזשהו מערך של אנשים שיוכל כל אחד לתת את מה שאני יכול לקחת, כדי לשפר את החוויה שלי. טוב, יואב, המון תודה. בכיף, מסרו לך תודה מהצד בוואטסאפ ומכל אוקיי, אני אסתכל תכף. בקשר. אנחנו נמשיך לשמור על קשר, יש לנו שיתוף פעולה שעומד לעלות בקרוב עוד פעם. כן. ואנחנו נפרסם כמובן לכולם. כשאת קוראת לי, אני מגיע, מיכל, זה ה... או דלית. או דלית, נכון, דלית, היי. טוב, אז הרבה תודה.